מה חלקה של התקשורת הישראלית בהסתה כלפי מבקשי מקלט? בחודשים האחרונים אנו שומעים חדשות לבקרים על מקרי אונס, רצח, שוד ופשעים אחרים המבוצעים לכאורה על ידי מבקשי מקלט, עד שנדמה כי לפני הגירתם של אלה לישראל לא היה כאן פשע כלל. אתר הארץ כותב על אריתריאים שאנסו קטינה בת 15 בדרום תל אביב. וואלה חדשות מדווח כי אזרח סודני אנס נערה שיכורה במסיבת סיום. בכותרת ב-Energy, תקף מינית שתי נערות בחוף. וב-ynet מספרים כי סודני נעצר בחשד לתאונת הפגע וברח באשקלון. מוצאו של העבריין מוזכר רק כאשר הוא משתייך לציבור מבקשי המקלט. האם יש קשר בין שיוכו האתני של אדם לבין ביצוע העבירה? במציאות הסבוכה והמתוחה בדרום תל אביב, פרסומים אלה רק מוסיפים שמן למדורה. לפי דוח מרכז המחקר והמידע של הכנסת, חלה בשנים האחרונות דווקא ירידה בהיקף הפשיעה של מבקשי מקלט. ציבור הקוראים שאינו ער לנתון זה, מקבל רושם הפוך מהעיתונים שמציגים את הפשיעה כתופעה שמאפיינת במיוחד את מבקשי המקלט. כללי האתיקה העיתונאית קובעים כי אין לפרסם מוצאו של חשוד, אלא אם כן הפשיעה נוגעת עניינית למוצאו. האם היינו עוברים בשתיקה על כותרות כמו "פולני רצח בדקירת סכין את אשתו", או "מרוקאי נתפס מועל בכספי ציבור"? אני בספק. מעיתון הארץ נמסר בתגובה כי "הארץ אינו מסית לגזענות. בדרך כלל אנחנו משתדלים לא לציין את המוצא של האדם המעורב, אלא אם זה חלק אינהרנטי מהסיפור". מיתר גופי התקשורת לא התקבלה תגובה עד לסגירת המהדורה.